הרב בני לאו, יהושע, פרק ט"ו. פרק ט"ו ארוך. יש בו 63 פסוקים, וכל קורא ובוודאי כל לומד מוצא בפרק את הטעם שליבו חפץ. אלה שאוהבים מפות, לראות ממש את הסרטוט עם הגבולות המדויקים, ללכת ולמתוח קו שעובר את כל נחלת יהודה, יתענגו עונג רב על הפרק הזה שמסרטט כל נקודת גבול בנחלה הזאת. מי שאוהב יותר את שמות המקומות, לראות לא את המפה עצמה, אלא את שמות הנחלה, יתענג גם הוא בחלק האחרון של הפרק, וינסה לראות מה היחס בין השמות שכתובים כאן בתוך פרק ט"ו, לבין השמות שנמצאים על מפת מדינת ישראל, כשברור שהחברה הציונית של שבי ציון בתקופה שלנו, ראו את עצמם כממשיכים את נחלת יהושע. רק תחשבו על מקומות כמו ציקלג, כמו סנסנה. יש פה ממש ספרות שלמה שנכתבה ושירה בהשראת פרק ט"ו. ויש גם סיפור. מעבר למפה ומעבר לשמות, יש גם סיפור שנעוץ לו ממש ממש באמצע הפרק. סיפור על חוסר היכולת של האידיאולוג הגדול, של הרוח הגדולה, של כלב בן יפונה, להצליח בטקטיקה לרשת ארץ, ופתאום מהאגף, מהחלון, מגיחה ביתו, אחסה, שניתנה לאותניאל בן כנז, והיא זאת שמייצרת את התנועה העדינה מאוד, המאוד מתוחכמת, צריך לומר, אל מול אביה. בואו נראה את הסיפור בעין יותר מדויקת. הסיפור מתחיל בפסוק י"ג, כשאומרת לנו, אומר הפרק שלכלב נתן חלק בתוך בני יהודה, כי השם ציווה את יהושע, קריית ארבע, אבי ענק, היא חברון. ויורש משם כלב את שלושה בני ענק, ששי, אחימן, תלמי. ואז כתוב בפסוק ט"ו, שהוא עולה מחברון אל יושבי דביר, ושם דביר לפנים קריית ספר. ויומר כלב, אשר יקה את קריית ספר ולחדה, ונתתי לו את אחסה אביתי לאישה. פתאום התברר שאחרי שהוא צלח את המלחמה מול שלושת הענקים בעיר חברון, דווקא בדביר, לפנים קריית ספר, אותה הוא מתקשה לכבוש. ולכן הוא מחפש כוח עזר שיצליח להסתער על העיר הזאת, על דביר. מי שרואה במפה מול העיניים, אנחנו יוצאים מחברון דרומה לאורך כביש 60, ממש מול אותניאל של היום, ושם על הגבעה הזאת מנהל או מנסה לנהל כלב את הקרב. מי שמתגייס זה מי שיהיה השופט הראשון בתולדות שופטי ישראל, אותניאל בן כנז, שלפי נאמר פה, הוא אחי כלב, לא ברור איך בדיוק יהושע, כלב בן יפונה ואותניאל בן כנז הם אחים, חז"ל עסקו בזה הרבה, תראו בפרשנים, והוא מקבל את אחסה לאישה. אחסה, ביתו של כלב, ניתנת עכשיו לאותניאל. עד כאן, סיפור פשוט, סיפור רגיל, אנחנו נפגוש דברים כאלה גם בהמשך התנ"ך. אבל עכשיו, בפסוק י"ח, למשך שני פסוקים שלמים מתנהלת דרמה. שני פסוקים, מה שקרוי בספרות הסיפור המיניאטורי, סיפור קטנטן מקובץ מאוד, בשני פסוקים דרמה גדולה. אני קורא את שני הפסוקים, פסוק י"ח ופסוק י"ט. ויהי בבואה, ותסיתהו לשאול מאת אבי השדה, ותצנח מעל החמור, ויאמר לה כלב, מה לך? ותאמר, תנה לי ברכה, כי ארץ הנגב נתתני, ונתת לי גולות מים, ויתן לה את גולות עיליות ואת גולות תחתיות. זהו, עד כאן כל הסיפור, ורק קריאה מאוד מאוד פנימית, קשובה, שנכנסת לתוך המילים ולרווח שביניהם, מבינה את מה שמתרחש פה. אגב, הסיפור הזה כמו שהוא, שמופיע אצלנו בשני הפסוקים, מופיע גם בספר שופטים. כמעט מילה במילה בפרק א'. הסיפור הזה קוטע בעצם את סיפור הגבול של ארץ יהודה ואת הכיבוש של ארץ יהודה. פתאום סיפור קטנטן שאומר לנו איפה האדם הפרטי בתוך
כיבוש הגדול. מהי אותה אכסה? איזו אישיות אנחנו יכולים לדמיין מול העיניים של האישה הזאת? אכסה בת כלב אשת עתניאל. אולי נגיד כמילת רקע שהתנך אוהב להציג נשים בערמומיות. אני אומר משפט קשה, משפט שדורש כמובן קריאה מגדרית, קריאה שעוסקת בדמותה של האישה בתוך התנך. נכתבו על זה דברים שונים, אני רק מאיר פה הערה, כי תחשבו על אשת פוטיפר שמפתה את יוסף לשכב, תחשבו על האנוכיות הזאת של לנצל איזה סיטואציה, או תחשבו על דלילה שמחכה לנו בספר שופטים בפרק ט"ז, שעושה את כל הסיפור עם הפיתוי, איך שהיא מביאה אותו אל האובדן של הכוח. אצל אשת פוטיפר האינטרס מאוד גלוי, היא אישה פתיינית שרוצה חושקת בו. אצל דלילה, גם זה די פשוט, היא בשביל בצע כסף מוכנה באמת לפתות את שמשון. מה קורה אצל אכסה? מה עושה אכסה בשונה מהנשים המקראיות האלה? אז בואו קודם כל נשים לב שהיא ניתנת במתנה, לכאורה אף אחד לא שואל אותה, הדמות של האישה הפסיבית שאין לה קול ואין לה דמות, מעבר למתנה, מתנת נדוניה לגיבור שכובש את דביר את קריאת ספר. אבל התחלה שלה, ברגע שהיא ניתנה, כבר בהתחלה היא נכנסת לתפקיד. והדבר הראשון שנאמר עליה, והיא בבואה ותסיתהו. שימו לב לביטוי הזה. והיא בבואה ותסיתהו. המילה הזאת היא מילה מאוד מאוד קשה. אם אתם רואים בפרשנים, אומרים לנו לשון פיתוי, לשון הסתה. זאת אומרת, הביטוי הזה, ותסיתהו לשאול מאת אבי השדה, זה מין להיות אישה זוממת, מפתה ממש, כאילו עוד פעם אישה שמנצלת את הערמומיות הנשית, נזימה, פיתוי, חוסר יושר, ותסיתהו לשאול מאת אביה. עתניאל בן כנז הוא גיבור, הוא עצמו לא עושה את התרגילים האלה, אז את מי מסיתה? ותסיתהו לשאול מאת אביה. אם אני קורא נכון בין המילים, הסיפור הוא כזה. היא ניתנה לעתניאל, והיא מסיתה את מי? הרי הוא הנושא, נכון? עתניאל לוחד את קריאת ספר, וכלב נותן לו את אכסה לאישה, ויהי בבואה לאן? אל חיקו של עתניאל, ותסיתהו לשאול מאת אבי השדה. את מי מסיתה? היא מסיתה את עתניאל. האם עתניאל מוסת כדי לבקש מאת אביה, מעבר לקבלתו את הבת, לקבל גם שדה בתוספת לנדוניה? על פי מה שכתוב פה, עתניאל מסרב. עתניאל באיזושהי ישרות של לוחם, אומר, הובטחה לי האישה, לא הובטח לי השדה. ולכן, בקשתה של אכסה נדחית, אכסה שמסיתה את אביה, את עתניאל, נענית בשלילה, למרות שזה לא כתוב פה. אבל אז היא עוברת לתוכנית השנייה. התוכנית השנייה שנמצאת באמצע הפסוק, ותצנח מעל החמור, ויומר לה כלב, מה לך? פתאום היא לא נמצאת עם בעלה, עם עתניאל בן כנז, האיש שהיא ניתנה לו, אלא היא עוברת עכשיו אל החמור, היא צונחת מעל החמור, והיא נמצאת איפה? אצל אביה. זאת אומרת, בבת אחת, המצלמה עברה יחד עם האישה, עברה לגמרי לאזור אחר, אל בית אביה, והביטוי הזה תצמח, תצנח מעל החמור. אנחנו מכירים את זה. זה ביטוי מאוד מאוד ריקודי, מאוד תנועה שמכוונת. היא לא נפלה, ותצנח זה ביום. יש פה תיאטרון. הפילה עצמה, אומר הרד"ק, הפילה עצמה מעל החמור שהייתה רוכבת עליו. אכסה לא עשתה מעשה כבוד, למשל, אם אנחנו זוכרים את רבקה, שהיא עושה כבוד לפני יצחק, היא צנחה לתוך האדמה, נפלה, עם חוותה זה נראה, ככה אומר בעל המצודות, נעצה בארץ, כאילו חטפה מכה, ואז מה יש? יש אבא,
יש אבא שרואה בת שנופלת מעל החמור, והוא רץ אליה ואומר לה, ויאמר לכלב, מה לך? הוא חוזר לתפקיד הראשון שלו, הוא אבא. אבל אז היא אומרת לו, בצורה הכי, מותר לומר, גסה, ישירה, חסרת עקבות, ותאמר, תנה לי ברכה. תנה לי, זה ציווי. או בלשון ספר שמותים, הווה לי, תן לי ברכה, מתנה, ברכה בלשון מתנה. היא אומרת, מה זה הנדוניה שנתת לי? ארץ הנגב נתתני, ארץ שאין בה מים, ארץ יבשה, ארץ שבסבל אני יוציא ממנה את לחמי. אני רוצה מקור מים. התביעה שלה, הווה לי, תנה לי ברכה, כל כך מזכירה לנו את רחל העומדת מול יעקב ואומרת, הווה לי בנים. שמה רחל אומרת, הווה לי בנים, כי אם עין מתה אנוכי. יעקב עונה את רחל קשות. אני? מי אני אתן לך פרי בטן? אני לא המופקד על החיים ובטח לא על הרחם? הטענה של חז"ל כנגד יעקב, שהוא לא היה רגיש למצוקת העקרה. כאן התביעה של אחסה היא לא הקרות של רחם, אלא פרנסה, כלכלה, נדוניה, באותה לשון אינטימית ותובענית, היא קופצת לאבא ואומרת, תנה לי ברכה, כי, איך זה אצל רחל? כי אם לא, מתה אנוכי. מה אומרת פה אומרת אחסה? כי ארץ הנגב נתתני, מוות נתת לי, עכשיו אני רוצה מה? תיתן לי, ונתת לי גולות מים. היא רוצה מים, היא רוצה פרנסה, היא נאבקת ישירות, לא בחוכמה, לא באיגופים, אלא נופלת, היא עושה את התרגיל לאבא שלה, נחבטת, מעוררת את רגשי האבא כלב, וכלב נותן לה, ויתן לה את גולות עיליות, ואת גולות תחתיות. האמת היא שהדמות הזאת של אחסה, שהיא דמות מאוד חזקה, דמות שהיא חכמה, שהיא נאבקת, היא עושה את המלחמה הזאת של הווה לי ברכה, מנסה קודם את ותסיתהו להטות את ליבו של בעלה, נכשלת שם והולכת לאבא. העקשנות הזאת מזכירה במשהו את בנות צלופחד. את בנות צלופחד שאומרות לי, אומרות למשה רבנו בתביעה, בטענה, אומרות, אבא שלנו מת בחטאו מת, ועכשיו אנחנו מופלות לרעה, אנחנו רוצות נחלה בארץ ישראל, אנחנו רוצות לרשת את הארץ בטוב, ובנות צלופחד הופכות להיות הסמל למאבק של אנשים או של נשים שמהוות מנהיגות שנאבקות על נחלת ארץ. והנה אחסה, מצטרפת אל המשפחה המיוחדת הזאת, אל משפחה שאומרת, אני רוצה לרשת בטוב, אני רוצה גולות עיליות, אני רוצה גולות, אני רוצה מעיינות מים, והיא לא נותנת לאותניאל להסתפק בנדוניה שהיא עצמה משמשת, אלא היא רוצה שהנדוניה תהיה מפוארת, נחלת מים הופכת להיות נחלתה של אחסה, שאותה היא מביאה לאישה, לאותניאל, ועם זה היא בונה את הארץ.